משפחתי היקרה, אוהבת אתכם המון, חג שמח ושנה מתוקה. אבא, אמא, גילי, שירי, אייל, טל, אלעד וגיא, אני אוהב אתכם מאוד, שנה טובה לכולם. תותי, סיוון, אמא, אבא, מיקי, שלי וכולכם, חג שמח, שנה טובה, נתראה עוד חודש ומשהו. אמא, אבא, יניב, אליסיה, נעמי, רעות, זהו, נראה לי שכחתי אף אחד, מזל טוב, מזל טוב! שנה טובה! שנה טובה, חג שמח לכל המשפחה שעכשיו אצלי בבית ואני לא יכולה להיות איתכם. אוהבת אתכם! יאיי!